יוצאים לדרך, הנה הכדור הראשון, סק לידי בצד אחד, ובצד השני ג'ף אדריאן, ואצל שוחמן, מול זליקוביץ', הנה התקפה הראשונה של גלבוע גליל. והנה איבוד הכדור. ראון, שוחמן, מקפץ עד הסוף, יש לו... זהו חואקין, שוחמן! טריש. טריש מנסה, ויש לו! קשה, אבל בפנים. לגמרי קשה, אבל בפנים. אריסון צולף, שלוש. אריאן. בפנים. אריאן. בין כולם, זה הקבוצה. ושתיים. רגע, אני אלך אל הקו. הופה, הנה זה בא, תעופה הראשונה, המראה של שון דוסון, היה יפה, ויתרון הרצליה עם שתי נקודות. טוב. לוהט מאוד, עם 14 נקודות ואחרי שלשה שלו, שוויון 24 הסתיים לו הרבע הראשון, והשלשה של אריסון עושה את ההבדל, אבל הנה התשובה של טוריאן גרין. עכשיו הוא גם נמצא שם. וזה הולך טוב, ועוד איך הולך טוב. הנה סל, זה נכנס. דיאנג'לו אריסון, 16 נקודות כבר הערב, 6 מ-9 מהשדה. יש את זק לידי, קרפס כבר מחכה בצד השני. הנה בא סקוורר, הבד, ג'ייקובן בראון לא לוקח את הזריקה, קארפלס נהדר! טל קארפלס נהדר! ולא קולע, ארצ'י שוב, איזה בלוק של אידי! ארצ'י פעם שלישית, איזה בלוק של טל קארפלס! בואו נראה את שוחמן, ג'ייקובן בראון, לא לוקח זריקה, זק לידי, סל ועברה! עכשיו מנסה שתיים, חוטף את זק לידי בגג, טריש, שנייה אחת, דוסון, קולע, קצת עוצר את המומנטום של גלבוע גליל, יש כאן סל, כבר היה קרוב לדקה, ועוד סל ועבירה, ושוב מתוך הצבע, זק לידי, 10 נקודות, 3 ריבאונדים, ותכף בדרך לעשות את הנקודה 11 שלו, ראון, לידי, מול טריש, לידי, בפנים, בקלות, זק לידי. על קמפטון, שם בורח לו הכדור, לא כמעט, בורח לו הכדור. יופי של עבודה של דוסון. הנה ההשתחררות של תום מעיין, נותן את הכדור, מסירה לטריש, נכנס, שתיים להרצליה. 8 שניות, ואדריאן לוקח זריקה לא טובה, שוחמן כדור חוזר, מריץ למעלה, זק לידי מדם. העונש במזומן מיד. אנשי מסורת. הנה זק לידי, ואיזה כדור נהדר לספנסר וייס. זה רושם שאצל מספר 11 של הרצליה. הנה בגרין, מוציא לתום מעיין, לשלוש, חופשי לגמרי, תום מעיין! סוגר לנו רבע עם 71-61, תום מעיין. כדור יוצא החוצה, מעיין עם עוד כדור אחד יפה, קמפטון לשלוש, הרצליה עם תגובה, עם ג'ף. עם שון דאוסון שמרחף לשמיים. וואו, איזה יופי של דנק. דאוסון יכניס את הכדור. לידי. נכנס על קמפטון. ומוציא סל בעבירה. זק לידי. 19 נקודות. יכול לנסות, איך שידידי גיל ברק אומר, מבוא ל-20. אצלנו פה הרצליה עם עוד שתי נקודות שון דוסון ויש פסק זמן בדיוק של אריאל בטלחמי רגע לפני שהמשחק הזה בורח לו טוב, ככה זה מסתיים 94-83 הרצליה עם עוד ניצחון הרביעי בחמישה משחקים והיא יוצאת מהמקום האחרון